ערב טוב ושלום רב לכם. נבחרת ישראל מתמודדת ברגעים אלה עם נבחרתה של יוון במשחק האחרון בשלב חצי הגמר באליפות העולם בכדורסל, ספרד 86. נעבור עכשיו אל יורם ארבל ואל הפרשן רני כהנה בברסלונה לשידור ישיר של המחצית השנייה, ישראל נגד יוון. ערב טוב יורם. טוב לכם שם בירושלים ובישראל כולה. אנחנו 13 דקות 36 לסיום המשחק, 55 יוון, 45 ישראל. 10 נקודות הפרש לטובת היוונים, ואני רוצה להזכיר לכם שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו את הלוקסוס המפוקפק של הפסד ב-8 נקודות, ובכל זאת להעפיל למשחקי הדירוג 5-8. הנה עכשיו בדיוק 8 נקודות יתרון לקבוצה היוונית. העובדה שהצטרפתם אלינו רק עכשיו מנעה מכם רק דבר אחד, דאבון לב שכמותו לא ידענו הרבה זמן. ישראל פתחה את המשחק הערב בצורה נוראה ואיומה, אם אפשר להתבטק הרבה ספורט. 5 דקות, לא קלה הנבחרת שלנו אפילו סל אחד, נקודה אחת. 13-0 הובילו היוונים, לא קבוצת כדורסל טובה במיוחד. השחקן עם הכדור עכשיו, גליס, בערב קליעה לא טוב. ינקיס, מספר 6 של היוונים, בערב קליעה מצוין. ומצידנו, מה אגיד לכם? היחיד שהוא נקודת אור הוא לבן מרסר, שנלחם מצוין בהגנה, לוקח כדורים חוזרים, גם מיטיב לקלוע, יש לו 18 נקודות. עכשיו 20 מתוך ה-47 של ישראל. הנה כדור חוזר של ג'אמצ'י. או ג'אמצ'י קלה 12 נקודות במשחק עד עכשיו. מיקי ברקוביץ' עם 3. ג'אמצ'י מחפיץ. והנגיעה האחרונה של לסוף. והכדור של יוון. במשחק הזה אין חוכמות, המנצחת תשחק ב-5-8. המפסידה טיפול למשחקי הדירוג מקום 9-12. לידי בעמדה רני כהנה. כמו שאמרת יורם, פתיחה אגומה כזו לא מתאימה לאליפות העולם. השחקנים שלנו התעוררו בשלב מסוים באמצע המחצית והשווינו את התוצאה, אבל שום חל רפיון. אולי בפתיחת המחצית השנייה אנחנו קצת מיטיבים, אבל זה עדיין לא מספיק על מנת לנסות ולנצח. עיבוד כדור של יוון. היו 9 עיבודים, אפשר לספור 10 עם הניסיון העקר שראינו של פנדי פיפ. בינתיים לבן מרסר משחק היום במשחק הטוב ביותר שלו באליפות לדעתי, מביא את ישראל ל-49 מול 55. יש עוד 12 דקות לסיום המשחק. זהו ינקיס מוציא החוצה. הכדור בכל זאת של היוונים למרות הניסיון של חן ליפין. עדי גורדון החליף את חן ליפין בדקות ארוכות במחצית הראשונה, אבל המשחק שלו היה לא טוב. הוא נכנע לכמה שחקנים גבוהים בכניסות בלתי אפשריות לסל. ההגנה של היוונים היא הגנה צמודה מאוד לגוף, מקשה מאוד לשחק, והנבחרת שלנו לא יודעת מה לעשות נגד השמירה הזו. עכשיו המצב טיפה יותר טוב, 55-49, 11 דקות ו-50 לסיום. זהו ינקיס, עבירה, השריקה היא של השופט פיוריטו הנמוך, שמסמן עכשיו את העבירה. פיוריטו שופט כאן יחד עם מוריליו. ארגנטינה ואיטליה, אלה השופטים. זוהי עבירה רביעית לחן ליפין. מספר 7 של נבחרת יוון הוא קמבוריס, עם הכדור 5 סטברופולוס. מספר 12 הוא אנדריצוף מול ג'אמצ'י, והוא קולע לו מעל היד. ג'אמצ'י היה עסוק לאורך המשחק כולו בשמירה אישית על גליס, ובסך הכל עשה עבודה טובה על גליס. 57-49, כאילו 0-0 במשחק הזה. אסור להפסיד במשחק הזה בכלל, אבל אם להפסיד, ב-8 או פחות. הנה, היוונים משחקים נמרץ יותר. לא קשה לשחק נמרץ יותר מאשר הנבחרת שלנו במשחקים האחרונים, אני חייב להודות, למרות שזה לא נעים. עם הכדור זה הוא סטברופולוס. עכשיו ינקיס. הכדור של ליפין, ברקוביץ' רץ איתו, 2-4, וברקוביץ' אל הסל, והכדור בפנים, סל טוב של מיקי.
עשר דקות וחצי נותרו. זוהי עבירה של מיקי ברקוביץ'. העבירה הייתה בתחום שלוש הנקודות, ואל הקו ניגש לשלוש זריקות, מספר שש ינקיס. עולה למגרש עכשיו גם קלצס. ינקיס קלה כבר חמישה סלים של שלוש נקודות במשחק. עכשיו יש לו רק עוד שתי זריקות. שימו לב לפליוטיס קלצס, מספר 9 שנפרש. רואה, זה יופי מה שקורה לינקיס. עדכון מאובידו, איטליה 55, ארגנטינה 48. אם נאפיל למשחקים על מקום חמישי השמיני, יש סיכוי טוב שאיטליה תהיה היריבה שלנו במשחק ביום חמישי. 58-51. ברקוביץ' סגור מיד על ידי שלושה, ג'אמצ'י דרך הבייסליין. ברקוביץ' עכשיו ושלוש נקודות של מיקי. זה סל חשוב מעין כמוהו. מרכז את המשחק סטברופולוס מפאוק סלוניקי. גליץ על הספסל. עכשיו קרצה ינקיס. אנדריסוס לינקיס. לינקיס מחטיא אל הכדור. ברקוביץ' מצוין, מאבד שליטה ברקוביץ', אבל חוזר בחזרה לצ'אמצ'י, מצוין, וצ'אמצ'י קולע שתי נקודות. סוף סוף 58-56, 9:37, והמשחק הזה מתעורר לחיים כמו הנבחרת שלנו. סבלופולוס מול חן ליפין, השחקנים שלנו בשמירה אישית. בא לקבל את הכדור אנדריסוס. עכשיו ינקיס לא יכול להקפיץ יותר. אנדריסוס וקאט מצוין של הבא מרצר. ג'אמצ'י יכול היה לזרוק כרגלו, אבל הוא מנסה להכניס את אחריות למשחק. עכשיו לסוף נותן את הכדור להמשך ההתקפה הזו. לבן מרצר נלחם קשה מאוד עם פליוטיס קלצס, שהוא נמוך ממנו אבל הרבה יותר צעיר, בין 21 בסך הכל. מחכה להזדמנות שלו להיכנס לראשונה הערב סניס חריסטוזולו, מספר 13 מפניוניס. ג'אמצ'י חוזר לידיים של ינקיס. 58-56. קלצס מחמיץ על הכדור, החוזר ינקיס. עוד שמונה דקות וחצי, וצ'אמצ'י חטף את הכדור מעל הידיים של אנדריסוס. לסעד וחצי צ'אמצ'י, ויופי של סעד. נבחרת ישראל כאילו אומר ליוונים, עד עכשיו השתעשעתם מספיק, אנחנו רוצים את המשחק הזה. שמונה דקות, 16 לסיום. צריך לעלות למשחקי הדירוג במדריד עם ניצחון. מבחינה מורלית צריך לעלות עם ניצחון. אנדריסוס זורק, קצר מדי, לסוף מגיע אל הכדור, חוץ שלנו. במשחקים באליפות למדנו כבר שיש עליות וירידות בין משחק ומשחק וגם בין מחציות. אתמול פתחנו טוב ונחלשנו, אולי היום נעשה את זה הפוך, ובעצם החצי השני הוא החצי החשוב. כן, זה כבר אמרו אלה שכתבו את סיפורי אגרת השידור, החצי השני הוא חשוב, הכדור של ישראל, ואנחנו בחצי השני, 7:43 לסיום. שוויון 58. הזדמנות לישראל לעלות ליתרון. עדיין מחכה להיכנס חריסטוזולו, ואני רואה שהמאמן קוסטס פוליטיס מבקש פסק זמן, כאשר השעון נעצר על 7:43, והנבחרת שלנו בתנופה קדימה. מבחינה מקצועית הבעיה שלנו במחצית הזו הייתה ינקיס. השחקנים תורגלו החל מאתמול וגם באימון הבוקר לשמירה אחת אישית על גלית. דורון ג'אמשי ביצע את המשימה, הוא בדרך כלל עשה את העבודה טוב, אבל כל היתר שיחקו לא טוב. במחצית השנייה אמר צביק אשר שוב על החמישייה הראשונה שכה הרזיבה בפתיחה, אבל גם המחליפים מוטי דניאל, דורון שפע לא היו טובים, ועד כה ממשיכה החמישייה הראשונה לשחק, אין ספק הרבה יותר טוב מאשר בראשונה. גליס חוזר למשחק, כנראה שיחזרו לשמור אותו אישית,
אבל גם על ינקיס חייבים לשמור, וגם לפתח מהירות, שזה סוד הכוח של הנבחרת שלנו. הכדור יהיה מן הצד לישראל, הנה מבט מלמעלה, בפעם האחרונה הערב על האולם העירוני של ברסלונה. נבחרת ברזיל תנסה הערב לגבור על ברית המועצות ולהיות הראשונה שתעשה את זה באליפות הזו. הספרדים ישחקו נגד קובה במשחק שלא קובע, כי הקובנים בחוץ והספרדים במקום השלישי בבית הזה. ליפין. ברקוביץ' מנער את השמירה. ברקוביץ' טוב! זה שתי נקודות של מיקי. אנחנו בעיקרון 60-58. גליס מרכז את המשחק, נותן לינקיס בשלוש. קצר, ולבן מרסה על הכדור החוזר מצוין. זה רגע משמעותי מאוד במשחק. שבע דקות נותרו מעכשיו. ישראל ביתרון הראשון שלה במשחק הערב, לאחר כל כך הרבה דקות של כאב לב. ליפין מאבד את הכדור. ינקיס לגליס. ליפין מנסה לשמור על האיש שלו, וההמשך שייך למספר 7, קמבוריס מאולימפיה קוסטילאוס. שוויון, 6 דקות 30 שניות לסיום, אסור להרפות מהם. גליס על חן ליפין, ברקוביץ' יחד עם סטברופולוס, הכדור ללבן בפנים, ולבן מחטיא ומפסיד את הכדור החוזר לקמפורי. עכשיו גליס ממשיך לזרוק כמו בהתחלת המשחק למזלנו, וליפין מוכשל לידי ינקיס. לינקיס זו עבירה רביעית. למרות ההחטאה שהייתה של לבן מרסר, אמרתי עוד אתמול בערב שלדעתי הוא איש המפתח למשחק הזה, הוא ביצע את המשימה למעלה ממה שציפינו. חבל שלא הייתה לו עזרה במחצית הראשונה מהחברים שלו. דורון ג'אם שניסה לעשות משהו, אבל המשחק שלו היה אנוכי מדי, ולמרות זה הוא היה הקלעי מצטיין. מיקי במחצית הראשונה שוב הרזב, אבל עכשיו הוא האיש שיכול להציד אותנו קדימה. שש דקות בדיוק מעכשיו. זהו ברקוביץ' לזריקה, לסוף על הכדור החוזר, ומיקי מגיע שוב. ראיתי פעמיים עבירה, גם ינקיס עשה עבירה, אבל השריקה היא לקמבוריס. הכדור יהיה של ישראל מן הצד, היוונים בשש עבירות קבוצתיות, ישראל בחמש, 60-60. ברקוביץ', עבירה, עבירה של מספר 7 קמבוריס, ומיקי זכאי עכשיו לשתי זריקות, 5:48 לסיום. כל כך הרבה מונח הערב על הכתפיים של הוותיקים יותר והמנוסים יותר, מיקי ברקוביץ'. אחד טוב, עוד אחד. ברקוביץ' עכשיו עם 11 נקודות, והנה ה-12, והוא כרגיל יודע להתעלות ברגעים שממש צריך אותו והמשחק לא נראה אבוד. ינקיס נחסם נקי, ועכשיו טוב. ללא ספק, האיש המסוכן ביותר בנבחרת היוונית. מספר 6, פניוטיס ינקיס מאריס. 20 נקודות יש לו במשחק עד עכשיו, מתוך 62. 5:20 לסיום. ברקוביץ' מנסה לדחות עבירה אולי מינקיס, לא מצליח. ינקיס חוטף לו את הכדור נקי. עכשיו גליס על ליפין. כן, אי אפשר לדרוש מחן ליפין לעצור את השחקן המהיר והחמקפק ביותר אולי באירופה חוץ מאשר דראז'ן פטרוביץ'. עכשיו ליפין, טוב ללבן, והכדור בורח ללבן מהיד. את פישר, עצוב כמונו. 64-62 יוון. ניסה חלקה ונקייה של ניקוס סטברופולוס. היוונים עולים ל-4. יש עוד 4:45 לסיום. עבירה חמישית לינקיס. ברקוביץ' הצליח להוציא אותו, וזה משמעותי מאוד. ינקיס מסיים את המשחק כמו ג'ירפה בוכיינית. עבירה מאוד משמעותית, משום אמרתי כבר לפני שתי דקות
כשינקיס הוא איש המפתח, אנחנו את עיקר הכובד של השמירה שמנו על גליץ, שהוא השחקן המצטיין, הוא היום לא במיטבו, ואז ינקיס, שגם הוא שחקן טוב, היה חופשי הרבה פעמים לקליעה, עכשיו יציאתו תאפשר להשגיח על גליץ, שכמו מיקי יודע להתעלות בדקות הסיום, ונקווה שאחרים לא יתעלו בקבוצה היוונית. אצלנו היום הבעיה היא בעיקר חוסר המוטיבציה בהגנה בדקות הראשונות, והאי דיוק או חוסר דיוק המשווע בהתקפה, לא הצלחנו למסור כדורים פשוטים, היו כאן כדורים שממש לא מתאים לרמה של אליפות העולם, מסירות שיצאנו להתקפות מתפרצות ואיבדנו, בחצי השני נראה יותר טוב, האווי לסוף, שבדרך כלל הוא השחקן הבולט שלנו, בעל הממוצע הטוב ביותר, הוא היום לא במיטבו בהתקפה, אבל עושה עבודה טובה בהגנה. המאזן של לסוף הוא בסימן 6. 6 נקודות במשחק, 6 כדורים חוזרים, ואנחנו 4 דקות 45 לסיום, וברקוביץ' על הקו. אחת ועוד אחת. יופי. משחק עכשיו יוון מספר 8 במקום ינקיס פדולקיס. והשעות מתחיל לרוץ, 4:42. זריקה ל3, לא מצליחה למספר 13, חריסטודולו. ברקוביץ' נותן לכדור לצאת, חוץ לישראל, ו-25 שניות על שעון הזריקות. דורון ג'אמצ'י. לשחרר את חן ליפין, אבל חן ליפין סגור. עכשיו ג'אמצ'י כמעט חופשי, והקפצה מיותרת. והקפצה עולה כמובן בסל מהיר של גלי. מניין ההרגל הזה של שחקני ישראל לאהוב כל כך את הכדור ולהקפיץ כל כך הרבה רני? זה הרגל לא טוב לפעמים, ומיקי ודורון ביצעו את זה פעמיים. עכשיו כל כדור כזה בלי ספק הופך גליס לסל בהתקפה נקלית. לבן מרסר מנצל את הכוח ואת הגובה שלו כדי לזכות עבירה מקמבוריז. אין מתחרה ללבן מרסר בגובה במגרש הזה היום, ועד עכשיו הוא ניצל את זה היטב בהגנה. הגיע הזמן שבשלוש דקות 59 לסיום נראה את לבן חוגג גם בהתקפה. שתי זריקות. עוד אחת, 68-64. לא הולך. לסוף ממהר כדי לשמור על האיש שלו, וליפין מוציא לחוץ מתוך הידיים כמעט שמספר 11 פיליפוש, היה האיש הנורא של יוון במחצית הראשונה יחד עם ינקיס. פיליפו מספר 11 הוא 2.2 מטרים. עם הכדור הזה הוא פדולקי נותן לגליץ. ולאסוף חטף את הכדור, מתחת היד של גליץ, נהדר. ברקוביץ', אחד על אחד, נכנס, ועבירה. יופי, מיקי. לבן מרסר רץ עם מיקי ברקוביץ', אבל מיקי אימר על ריצה עד הסוף, והאימור שלו זכה בכל הקופה. מבחינה פסיכולוגית ישנה כאן נקודה מאוד מעניינת. כמה שחקנים כמונו משתי הקבוצות יודעים שמותר לנו להפסיד עד 8 וליוונים צריכים לנצח מעל 9, אבל לנו חשוב מבחינה פסיכולוגית להביא את המשחק שנתמודד על ניצחון ולא על 8 הנקודות. עבירה של לסוף, 3 דקות 24. היוונים מוציאים את סלבנופולוס מספר 5 ומחזירים את חריסטודולו, סניך חריסטודולו בין ה-21. שני אחים חריסטודולו, זה הצעיר חריסטו שמשחק בספורטינג, עדיין לא משותף במשחק.
הכדור מן הצד ליוון. 3:24. משחקים על גליס. גליס מחוסה על ידי ג'אמצ'י. וזריקה לא טובה, אבל גליס על הכדור החוזר. מחטיא ולבן מרסר על הכדור החוזר. עכשיו ברקוביץ לצעד וחצי. בחוץ! אוי, אוי ואי. לבן מרסר לוקח מגליס את הכדור. איזה יופי לבן. עכשיו ג'אמצ'י. לוקח את הזמן. 2:50 לסיום. 68-66. אהבתי מאוד את הסירה הזו של ג'אמצ'י. עכשיו ליפין, עבירה של מספר 8, פדו לקיס. כמה עייף חן ליפין? אחת ועוד אחת. השעון על 2:41. וצבי שרף מורה לשחקניו להוציא את הכדור מן הצד לאחר העבירה הזו. נגיעה קטנטנה של פדולקיס מספיקה על השופט כדי לשרוק. אומר מה שאומר. טוב, 2:41, ישראל רוצה להוציא את הכדור מן הצד, ואני לא יודע אם זה הולך כל כך טוב. ג'אמצ'י, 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 ג'אמצ'י. אוי זה יפה דורון, אוי זה יפה. 18 נקודות לדורון ג'אמצ'י, נראה לתמוכה לו כף. גם אנחנו, זו הייתה זריקה ממצב שלא רואים אותו הרבה בכדורסל, מצב מכוער בלשון המקצועית. התופעה הבולטת ביותר אצל דורון ג'אמצ'י באליפות, שבדרך כלל אנחנו מכירים אותו כקלאי חוץ מצוין, הוא הרבה יותר טוב באליפות הזו בקליות תוך כדי כניסה מאשר באחוזי קליעה מבחוץ. זה מתחיל להיראות מעודד, 2:36 לסיום, שוויון 68. דורון ג'אמצ'י זכאי לעוד אחת, מי הקו? אנחנו בנקודה אחת יתרון. יש פה מצב קצת אבסורדי שבמשחק היום זהו סל של קריסטודולוס. במשחק היום, כמו שהוא נראה עכשיו, אולי תעדיף ישראל להפסיד ולא להיכנס להערכה. ברקוביץ רוצה לנצח. 71-70, עוד 2:14. בינתיים תוצאה סופית מאופיידו. גליס עושה עוד צעד, היתרון עובר ליוונים. לבן מרסר, עבירה עליו. בינתיים באובידו נגמר המשחק. נבחרת איטליה מנצחת את ארגנטינה 78-70, ואיטליה היא הקבוצה במקום השלישי בבית חצי הגמר של אובידו. היא תהיה היריבה של הקבוצה שתעפיל מבין השתיים כאן בברסלונה עכשיו, ישראל או יוון. דקה 58 על השעון. אסור להיכנס לשוויון, אסור להיכנס להערכה. צריך לנצח במשחק הזה או להפסיד פחות מ-9 נקודות. השעון על דקה 58, אנחנו בפיגור של נקודה אחת. לבן מרסר עם 22 נקודות הוא הקלה המצטיין של ישראל. וזה אחד הצלמים מתוך 6 שמכסים כאן את המשחק. הכדור יהיה של ישראל ולבן מרסר אל קו העונשין. מגיעות לו שתי זריקות. יתרון גדול לישראל בכדורים החוזרים, וזה היה צפוי. מתוך 18-12 שייכים למרסר, אבל מרסר לא מצליח לאפס את היד שלו. עוד זריקה אחת. סוף מאוד על הכדור החוזר. עכשיו ליפין, הכניסה לפינות מכניסה אותך לצרות בדרך כלל במשחק הזה היום, וליפין מנסה לברוח. הייתה כאן עבירה, השופט לא שורק.
דקה ו-40, יש עוד 12 שניות השעון הזריקות, הכדור ללבן, עוד אחד, אצל מי? אצל טרחוביץ', ג'אפקי על הרצפה, והכדור של היוונים וזה לא טוב, זהו גניס, והכדור בפנים. הכדור החוזר היה כבר בידיים של לבן מרסר, לסוף, מצליח להעביר למיקי. עבירה של פיליפו על ברקוביץ'. 74 ליוון, 71 לישראל, דקה ו-18 שניות לסיום. הכדור הזה כאן הוא חלקלק מאוד, ראינו התקפה של ישראל לפני חצי דקה, ולבן מרסר כבר היה בשליטה של הכדור, אבל הוא ברח לו, וזה קורה המון. שוב יש מצב של פאול ויש בעיה, והייתה התלבטות על הספסל הישראלים לקחת את הכדור בצד על מנת להרוויח עוד זמן ואז לא להפסיד את המשחק בהפרש גדול, אבל מיקי הראה לצביק אשר שהוא בוטח בעצמו והוא הולך לקלוע. חשוב מאוד אכן שהקליעה הראשונה תיכנס. 74-71 ליוון, 72 לישראל. השעון על דקה 18. וברקוביץ מביא אותנו ל-73 מול 74. גליס ל-3, יש לו. עוד דקה ב-10, 77-73. ג'אמצ'י מחכה שם, הכדור לברקוביץ ל-3, יש לו. 3 נקודות של מיקי ברקוביץ. 77-76 ליוון, והשעון נעשה על 57 שניות לסיום בכדור של היוונים. זריקה טובה מאוד של מיקי כאן מהפינה שהוא כל כך אוהב, צל שמביא אותנו לעמדת זינוק טובה, נקודה אחת פיגור, וישראל עכשיו שומרת על כל המגרש. פיוריטו מבקש להתחיל שוב. יש פה בעיה קטנה עם איש המטאטה. ברור גם ליוונים שניצחון בנקודה לא מספיק, ולכן הם יעשו עכשיו את כל המאמצים לקלוע סל מהיר. הם לא ישחקו כמעט עם הכדור ביד, אלא ינסו לזרוק. אם נביא אותם למצב שהם יחטיאו, אנחנו ניקח את הכדור ונוכל גם להגיע לעמדת ניצחון. 56 שניות ו-3 עשיריות. 77-76 ליוון. כן, הכל מוכן לחידוש המשחק. עם הכדור פריסטו דולו לוקח לעצמו את הכדור החוזר ועושה 2 נקודות. 79-76, רק לא 3 נקודות עכשיו, אני מקווה שג'אמצ'י יודע את זה גם כן. אסור לקלוע ל-3, ברקוביץ' נתפס, וזו עבירה מכוונת. עבירה מכוונת. שתי זריקות לברקוביץ' וכדור מהצד, וזה נראה טוב. ברקוביץ' זכאי לשתי זריקות והכדור יהיה של ישראל, כלומר תיאורטית ניתן להגיע ל-79-78, זה כדור של ישראל, וצריך לשחק כהתקפה מתוכננת על זמן ולזרוק לקראת סיום 30 השניות. זה יותיר ליוונים עוד התקפה אחת, צריך לזכור את זה. 38 שניות נקודה 8, זה הזמן, ברקוביץ' על הקו. 79-77. ברקוביץ' מגיע ל-24 נקודות במחצית שנייה, יוצאת מן הכלל שלו. יופי. עכשיו הכדור של ישראל מן הצד. נקודה אחת יתרון ליוון. הכדור לג'אמצ'י. עבירה
של מספר 11. מה מסמן השופט? אחת ועוד אחת. וזו עבירה חמישית של מספר 5, סטברופולוס. זו עבירה היא חמישית של מספר 11, פיליפו. ישראל תוציא את הכדור ניקה באמצע. יש עוד 36 שניות וחצי. ברקוביץ' לשלוש, ברקוביץ' מחתי, זה הכדור של גליס. ברקוביץ' חטף לו, חטף ברקוביץ'. עכשיו ליפין, 20 שניות. חן ליפין, חוטן לג'אמצ'י, וזו עבירה. השעון על 17 שניות וחצי לסיום. ודורון ג'אמצ'י מגיעות שתי זריקות. בדרך כלל יש בעיה למאמן בסוף המשחק לקחת קליעות וכדור בצד. עכשיו החישובים מאוד מסובכים וכל הספסל עסוק בהם. לדורון יש שתי קליעות, אבל צביק אשר חושש שהוא יקלע רק אחת, ואז היוונים יקפיאו את הכדור וירצו הערכה, וזה לא טוב לנו, לכן אנחנו בוחרים בכדור בצד. כדור מן הצד לישראל. יוון בנקודה אחת. אנחנו צריכים סל בשניות הסיום. הכדור לכן ליפין נותן ליוון ברסר עוד 10 שניות, אסור לתת להם להגיע לזריקות. ברקוביץ' עושה את הכדור, זה יפה, זה יפה, זה כל כך יפה. 2-1 ועבירה. השעון על 2.4. ישראל 80, יוון 79. רני כהנה כאן לידי קורא לשר קריאות רעשות מהצד, מהצד, אבל ברקוביץ' ניגש לקו העונשין. קראו כבר פאנצ'רי בעבר, בואו נחזיק את צבעות. למה ברקוביץ' רוצה לזרוק את השתיים? יש לו אחת ועוד אחת. אחת, 81-79. עוד אחת לברקוביץ'. כן, ועכשיו היוונים צריכים לעשות סל של שלוש בדקה 0-7 בעצם, 0-7 שניות, זה מה שנשאר להם. ואני לא מבין, אני לא מבין בשביל מה היה תרגיל הזריקות הזה, אבל אולי למישהו יהיה פעם הסבר. ישראל יכולה הייתה להוציא את הכדור מן הצד לשנייה נקודה 4 ולחגור כבר עכשיו. 0.7 שניות, 7 עשיריות לזריקה לשלוש, ואדם מזמן ואנחנו מנצחים. ישראל 82, יוון 79, נבחרת ישראל בשני משחקים במשחק אחד. מחצית נוראה ואיומה ומחצית אחת מצוינת, מחצית שנייה שמביאה את ישראל למשחקי דירוג 5-8, והירידה הבאה שלנו נבחרת איטליה ביום חמישי, 19:00, שעון ישראל. אני רוצה להודות לרני כהנה בעמדת השידור, לטכנאי הקול אורי רשף, לכם על שהייתם איתנו גם הערב, כאן בברסלונה. יורם ארבל אומר לילה טוב ומחזיר את השידור הביתה. תודה יורם, כאן מגיע לסיומו השידור השישי הישיר שלנו מאליפות העולם בכדורסל ספרד 86. כפי ששמעתם, ישראל במשחקי הדירוג 5-8 ביום חמישי תשחק נגד איטליה, ואנחנו מתכננים להביא את השידור הזה, את המשחק הזה בשידור ישיר, ישראל נגד איטליה ביום חמישי. פרטים על השעה המדויקת של השידור יובאו לידיעתכם בהקדם האפשרי. אנו סיימנו, ערב טוב ולהתראות.